בורא עולם לא רוצה שיהיה לנו רע, הרי הוא לא רוצה, אנחנו צריכים להבין את זה גם, שהכל בסופו של דבר, גם אם אנחנו חושבים שזה רע, ועכשיו רע לנו, ואנחנו נמצאים בחרדה, אולי בהתמכרות, או באיזשהו קושי. אבל קשה לראות בהתחלה. וואי, קשה מאוד לראות בהתחלה, וגם, קודם כל להיות מודע קשה, כאילו, אנחנו לא יודעים מה נכון ומה לא נכון. אז מה הייתה התובנה הכי גדולה שלך בחיים? אז זהו, בדיוק, יפה, הזכות של האור, אז אני ממש מרגישה שליחה של האור, שליחה של בורא עולם. אני מרגישה שלא סתם חוויתי את הקושי הזה, את הכאב, את הבדידות, את הנטישה, גם מצד שלי וגם מצד של הילדים. מצד שני, אני באמת יכולה להרים נשים אחרות, בנות אחרות שנמצאות, ולכוון אותם ולהדריך אותם, ולהיות לצידם, ולתת להם אוזן קשבת, ולהוציא אותם ממחשבות טורדניות, מחשבות אוטומטיות, או רגשות שהם... אפשר לחיות, אפשר להמשיך לחיות עם עצמנו ולאהוב את עצמנו ולעשות גבולות, זה א' ב', כן.